עם ערב טוב, שלום וברוכים הבאים לערב של החלטות טובות וערב של מוזיקה טובה וערב של סאונד טוב. אתם רואים ברגע שהוא עובד. יש כל כך הרבה סוגים של אירועים בימינו, דינרים, התרמות, ערבי גיבוש, ערבי העצמה, הופעות. מה שמשך אותי להגיע לכאן לערב הזה היה השם של הערב הזה. כשיובל פנה אליי, הוא אמר שזה ערב שכותרתו ערב של החלטות טובות שלוש. ומה שתפס אותי זה שני חלקי המשפט. גם ההחלטות טובות, ערב שכולו החלטות טובות, וגם הספרה שלוש. כלומר, זה ערב, זו מסורת, אפילו מהערב חזקה, פעם שלישית, שהערב הזה מתקיים. ומה יותר מעורר את הלב לקבל החלטות טובות מאשר מוזיקה טובה? והערב תהיה כאן בעיקר מוזיקה טובה וגם ההחלטות הטובות שלכם. זאת הפעם הראשונה שלי בערב הזה, והערב הזה כידוע נולד לזכותה של נועה רינת ברנס. לא הייתה לי את הזכות להכיר אותה, אבל קודם כל כן הייתה לי הזכות לראות את התמונה שלה פה כשנכנסתי, וזה כבר סוג של היכרות, לראות את הפנים האלה המהירות. וגם שמעתי כמה היא נתנה מעצמה כדי להקים את מדרשת פנימיות ברמת אביב, כמה היא הייתה מסורה להפצת יהדות וחסידות גם בתקופות הקשות של מחלתה. והערב הזה, כפי שכולנו יודעים, התקיים לזכותה בימי המחלה, והוא ממשיך ומתקיים ויתקיים לעילוי נשמתה גם השנה. בזוהר הקדוש כתוב שבחתונה הנשמות של כולם מהעולם העליון מתקבצות ובאות, כל הדורות שמעל החתן והכלה מגיעים. ואנחנו מאמינים שגם הערב נועה אומנם לא נמצאת איתנו פיזית, אבל נמצאת איתנו רוחנית, ולכן טוב שאתם מקבלים אותה במחיאות כפיים. מי שקשור לחסידות חב"ד, ואני מניח שבאולם הזה אין אחד שלא קשור איכשהו לחסידות חב"ד, האמת שאני מניח שבעולם הזה אין אחד שלא קשור לחסידות חב"ד, אבל בפרט באולם הזה. ואנחנו יודעים שבחב"ד תמיד יש סיבה למסיבה, נכון? תמיד גוררים אותך לאיזו התוועדות מיוחדת, כי יש אור מיוחד ועניין דווקא ביום הזה, דווקא בלילה הזה. הפעם זה ככה באמת, התאריך שהתכנסנו בו הוא חג ההצלה, יום הגאולה, י"ב תמוז. האדמו"ר הרייץ, הרבי יוסף יצחק שניאורסון, הרבי הקודם, ביום הזה הוא שוחרר ממאסר אחרי שהוא ניסה לשמור על הגחלת היהודית בזמן השלטון הקומוניסטי. והיום הזה מצוין בחסידות חב"ד, ויש לו אפילו ניגון מיוחד ליום הזה, ניגון לחג הגאולה, ניגון שמבטא בלחן שלו, בתנועה שלו, מסירות נפש למרות כל העיכובים. אני מזמין רבותיי את רועי לוי ולהקת החבר'ה הטובים לפתוח את הערב בניגון לחג הגאולה. מה שידידיה לא יודע זה שבמשחק הזה של ההפקה הזאת של שירים והחלטות טובות, זה נגעת נסעת. איך הוא אמר מקודם? זאת הפעם הראשונה שאני פה, חמוד. אני לא יודע אם אמרו לך, אבל זאת ממש לא הפעם האחרונה. זהו, חתמת קבע. לחיים לחיים חברים, שלנו ערב טוב, שלנו חג גאולה פרטי וגאולתי וכלל ארצי וכלל עולמי. חיים לחיים, חי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. חי המלך.
כמו כל ערב מוצלח, הוא חייב להתחיל מאיזו תקלה טכנית קטנה. סימן שהערב הזה הולך להיות ממש מוצלח. אני רוצה להציג בפניכם את החבר'ה הטובים שהולכים לעבוד את הערב הזה. מימין ושמאל, רפאל כהן, גיא לוי, אופיר שילן, ברק רוסברג, השותף החדש לחבר'ה הטובים, ובסוף קיצוני היה לי שי. בואו נתחיל לעשות שמח חברים, לחיים לחיים.
לפחות לא ויתרתי למרות שאפילו המציאות התגלתה עם חיות משלה לפחות לא עצרתי לבכות בכאילו גם אם נראה שהייתה לי סיבה לפחות רק הפעם לחיים לחיים. תודה רבה לרועי ולחבר'ה הבאמת טובים. תודה רבה. רבותיי, זה הזמן להסביר את כללי המשחק שלנו כאן הערב הזה. אמרנו ש הערב הוא לעילוי נשמתה של נועה רינת ברנס, אבל בעצם הערב הזה הוא גם לעילוי נשמתנו, לעילוי במובן של התעלות הנשמה שלנו כאן בעולם הזה. ואיך אנחנו
רוצים להעלות הערב את הנשמה שלנו עוד מדרגה, זה קורה על ידי החלטות טובות כשם הערב. אנחנו לא רוצים שהדברים שאנחנו מאמינים בהם או הדברים שאנחנו שרים והניגונים יישארו רק ברמה המופשטת. אנחנו רוצים לצאת מפה הערב עם משהו ביד, עם משהו תכלס, משהו שישפיע כאן על העולם הזה. האדמו"ר הזקן כותב בספר התניא שתכלית בריאת העולם היא נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים כאן בעולם הזה. כלומר הקדוש ברוך הוא הנשגב, העליון, הקדוש, הרוחני, רוצה מה לעשות את המעשים הקטנים שלנו כאן בעולם הזה, ובעצם זה הגילוי הכי נפלא של האלוקות של הקדוש ברוך הוא, ההתנהגות שלנו, ההחלטות שלנו, לשפר את ההתנהגות שלנו. והערב, כדי ככה לתת דחיפה לנפש האלוקית לנצח את הנפש הבהמית, כדי לשכנע אותנו עוד יותר, אז הוספנו גם ממתק. כל מי שיקבל על עצמו החלטה טובה בערב הזה, ישתתף בהגרלה על כרטיס טיסה לבית מדרשו של הרבי מלובביץ' ה-770 בניו יורק. וגם, ושימו לב, פה יש חידוש השנה בערב הזה, בין כל מי שמחליט לתת צדקה החל מסכום של 180 שקלים ומעלה לטובת הפעילות הנהדרת של ממעל ממש, בין כל התורמים תארך על גרלה על דולר של הרבי. אז כן, אלה כללי המשחק. ההחלטה הטובה, שימו לב, צריכה להיות קשורה לאחד משלושת העמודים שעליהם העולם עומד. תורה, כלומר הוספה בלימוד תורה, למשל 5 דקות ביום, לימוד חומש או תניא או כל מה שיעלה על לבכם. תורה, תפילה, הוספה בתפילה, קריאת פרקי תהילים, למשל לקרוא אחרי התפילה את פרקי התהילים כפי ש מחולקים לימי החודש של אותו יום. והעניין השלישי, תורה, תפילה ומעשים טובים, למשל לתת צדקה לפני הדלקת נרות ביום שישי או מתי שרק תרצו ולאן שרק תרצו, אבל נשמח אם זה יהיה לממעל ממש, נכון? רצוי מאוד. עכשיו קיבלתם קבלה טובה, החלטתם, הגעתם לשלב הזה, מה הלאה? בדרך כלל בהופעות אומרים לכם, תעזבו את הסלולרי, תשתיקו אותו, תעברו למצב טיסה. פה אני מקווה שכולכם עם הסלולרי במצב דולק, פעיל, ואחרי שקיבלתם את הקבלה הטובה, אתם שולחים SMS, או בעברית, מסרון, עם ההחלטה הטובה, ולאן ההחלטה הטובה נשלחת, לאיזה מספר? 054-770-3583, המספר הזה יופיע כל הערב על המסכים, וזה מספר הטלפון של נועה רינת. אתם כותבים גם את ההחלטה הטובה, לא לשכוח את השם שלכם, וגם את שם האם. שמעתי את יובל מסביר בערב חדש השבוע בטלוויזיה החינוכית, זה באמת היה מאוד חינוכי, למה את שם האם? לתת לזה תוקף, אנחנו באירוע ככה, אירוע חסידי, זה לא סתם איזה ריאליטי, למרות שזה סוג של ריאליטי. אז שם האם, השם המלא, ההחלטה הטובה, ואלה כללי המשחק. אנחנו יוצאים לדרך, דיברנו מספיק, נעבור לעולם הנגינה. קבלו את שוברי היוטיוב, 1.5 מיליון צפיות, וזה עד הערב הזה. צמד ילד. שחזרת את נשמתי, מודה אני על בגד שנחת על גופי, שלא יהיה לי קר, אתה שומר עליי. מודה אני כל בוקר על האור, על עצם היותי, מודה אני על לחם שנחת על שולחני, שלא יהיה רעב, שלא ידקר.
אין ספור חיוכי, מודה אני על כל כישלותיי ועל כל שיריי, את כולם מקדיש לך. דע לך, דע לך שמודה אני לך. של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות
שסורט לי את הלב מתגנב מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן אל אותו שישן שעובר אצלנו במשך דורות מתנות קטנות שהוא שלח תודה רבה לצמד ילד ותודה רבה למי שכבר קיבל החלטה טובה כיף לקרוא על המסכים את ההחלטות שלכם ותודה גם למי שעדיין חושב ומתלבט ועוד מעט יחליט וישתף אותנו תרגישו בנוח גם אני במצב הזה כרגע בואו נדבר קצת על התאריך הזה י"ב בתמוז חג הגאולה אני חושב שאם מדברים על הערב הזה, על התאריך ההיסטורי הזה, אז מקבלים פרספקטיבה וגם כוחות לפעול פה היום בתל אביב של 2015. בואו נחזור אחורה בזמן, הימים הם ימי אימה ברוסיה, השלטון הסובייטי מדכא כל פעילות שריח של יהדות נודף ממנה, אבל לא זה מה שימנע מהאדמו"ר הרייץ ומהחסידים שלו להמשיך ולפעול במסירות נפש, לנסות לייסד חיידר, לשמור על מקווה טהרה, על שחיטה, על בית כנסת. אולי מישהו יקבל על עצמו להיות בשקט כשהמנחה מדבר וישלח את זה, זה יכול להיות נחמד. ובכל יום נעצרים חסידים ובכל יום הרייץ שולח שליחים חדשים שיחליפו את אלה שנעצרו, מי שנעצר זה במקרה הטוב, היו כאלה שפשוט שילמו בחייהם, והעבירות החמורות של הרייץ וחסידיו לא פוסקות, העבירות האלה הן עבירות של הפצת תורה, יהדות, חסידות, ובסופו של דבר נעצר הרבי עצמו הרייץ, המעצר שלו מעורר הרבה ביקורת בינלאומית, בהתחלה רק מבטלים לו את עונש המוות החריף, ומחליטים להמתיק לו את זה בגלות, משלוח לגלות, גם זה שימח מאוד את חסידיו ואת אוהביו, ולפני שהרבי הרייץ עולה לקרון הרכבת, לקראת היציאה לגלות, הוא נושא דברים קצרים ונוקבים, ואני חושב ששווה, כדאי הערב הזה לחזור למילים שאמר הרייץ במעצרו, וכך הוא אמר, ידעונה כל העמים אשר על פני האדמה, כי רק גופותינו נמסרו לגלות ולשיעבוד מלכויות. חייבים אנו להכריז גלוי לאין כל, שכל מה שנוגע לדתנו, לתורת ישראל, למצוותיו, למנהגיו, אין מישהו שיכפה עלינו דעתו, ואין שום כוח של כפייה רשאי לשעבדנו. עלינו להצהיר בכל תוקף כוח מסירות הנפש היהודית זה אלפי שנה. אל תיגעו במשיחי ובנביאי אל תראו, וזוהי בקשתנו מהשם יתברך, אל יעזבנו, אל יתשנו, ייתן השם יתברך התוקף הנכון שלא נראית מפני ייסורי הגוף, ואדרבה לקבלם בשמחה, וכל עונש חס ושלום המוטל עלינו בגלל התחזקותנו, ללימוד התורה ולקיום המצוות יוסיף לנו התחזקות בחיזוק היהדות. כך אמר הרייץ כשהוא יצא למעצר, למאסר. מה קרה אחר כך? על כך בהמשך הערב
אבל בואו נחזור אל הניגונים, אל השירים היפים, אל האומן, אל היוצר המוכשר, ארז לב ארי. נשמע גם יצירות שהוא כתב כמו אנה אפנה, וגם ביצוע שלו לניגון החבדי, כי אנו עמך, אבל הוא לא עולה לבד, גם להקת הבית שלנו, וגם החסיד והסקסופון, דניאל זמיר. את האומן הבא, אני שמח שזו ההזדמנות שלי להציג. דניאל, נשארנו עכשיו רק אתה ואנחנו. אני רוצה לספר לכם על הפעם הראשונה שפגשתי את הבן אדם הזה. פסטיבל הג'אז באילת, אחרי כל המופעים, מגיעים כולם לאיזה מלון ריביירה, וכולם עושים ג'אם סשן. עכשיו, כולם באים פוזות, ועולים בזה אחרי זה טרומבוניסט, ואיזה, אני זוכר אחד עם רסטות, ואז פתאום באיזה שתיים בלילה, אני קולט מישהו, דוס, עם כיפה שחורה, עולה עם כלי מוזר כזה, ידעתי שזה סקסופון, אבל אמרתי, טוב, מה? מה הקשר? ואז הוא התחיל לנגן. דניאל, אתה לא יודע את זה, אתה לא יודע את זה, זה היה לפני מלא שנים, כי אני הייתי ילד באילת. הפן שלנו היה ללכת לג'מים דווקא, דווקא לג'מים, שם הכל מתגלה. ואז הוא התחיל, וזה היה כיף, היה חשמל באוויר. לחיים, לחיים, אחי. כיף נגן איתך שוב, לא שוב, סיוף נגן איתך. דניאל זמיר, חברים. האמת שאת השיר הזה הספקנו לעשות חזרות פה מאחורה עם גיטרה. בוא נראה איך זה יצא, בעזרת השם. יס? שיר לתינוק שנשבע בחורף שעבר, שיר לילדות שנבלה אותו החורף קר בארץ הנחר, שיר למתוק שנולד בסתיו שכאן עבר, שיר אהבה אמיתי לכל מי שאיתי, השיר לך אהובתי שאת תמיד איתי ביחד את איתי, שיר למתוק שנולד בסתיו שכאן עבר. Oh, אז איך השחר עלה, הפתיע לחיי. אז נגמרו התנאים, מאחורי הדלת נשמעו צלילים. אז הגורל השתנה ממה שהוא היה. שיר שמודה שאולי בדרך הוא טעה. שיר שמשיר שמשאיר את הרע ומחכה לשקט שאחרי שערה, שיר לחיצים בליבי שהם עוד בפי. זה שיר לאהבה, לא לא שיר, לא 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 מקלות, לא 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 la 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 la
שיר שמכוון. תודה רבה. אמרתי לכם. דניאל זמיר. דניאל, בוא, בוא רגע לפה. בוא, בוא. אני ממש מבקש ממך שתקבל על עצמך קבלה טובה הערב הזה. לנגן אתה מנגן מדהים, זה ידוע, אבל תשיר יותר, בסדר? רבותיי, אתם העדים, הקבלה הרוחנית של דניאל בן רות, בלי נדר, קיבל על עצמו הערב לשיר יותר. אז בוא תשיר משהו רק כדי שזה יחול. טוב, תחשוב על זה. בלי אס-אמס, אתה צריך לסמס את זה. הבעיה שהוא גם סקספוניסט מעולה וגם שר, כאילו אם הוא היה מתופף מעולה, אז הוא יכל לשיר תוך כדי, אבל זה כאילו או-או, ממש, ממש מלחמה. טוב, רבותיי, אתם זוכרים שהיינו עם הרבי הרייץ בנאום העוצמתי שלו, כשהוא עלה לרכבת לקראת היציאה לגלות, והגלות הזאת הסתיימה, ברוך השם, זה קרה היום בדיוק הערב לפני 88 שנים, והיום הזה הפך ליום חג, והנה כך כתב הרייץ במכתב שנוגע ליום הזה: לא אותי בלבד גאל הקדוש ברוך הוא בי"ב בתמוז, כי אם את כל, שימו לב להגדרה, היא מקסימה, את כל מחבבי תורתנו הקדושה, את כולם גאל הקדוש ברוך הוא, את כל שומרי המצווה וגם את אשר בשם ישראל יכונה. היום 12 לחודש תמוז הוא יום חג גאולת עוסקי הרבצת התורה, כי ביום הזה נודע לאין כל כי העובדה הגדולה, העבודה אשר עבדתי בהרבצת תורה וחיזוק הדת, מותרת היא על פי חוק המדינה. כך אמר הרייץ, ולכאורה הדברים האלה שנאמרו לפני 88 שנים כאילו מאוד מנותקים, מאוד רחוקים מאיתנו, המשטר הקומוניסטי קרס, אפשר לקיים מצוות באופן חופשי, אנחנו נמצאים כאן בארץ ישראל, במדינה דמוקרטית, אבל שמעתי על זה דברים, רעיון נפלא, בעצם הרגשה נפלאה, מנתן שרנסקי, אנטולי שרנסקי, גם הוא ישב בכלא ברוסיה בגלל יהדותו ונלחם על החירות שלו מול משטר דומה, כמו הרבי הרייץ, שנים אחר כך, והוא אמר דבר מעניין, הוא אמר שבעצם היה לו יותר קל להישאר בן חורין שם בכלא, כן, ברוסיה, יותר מאשר כאן. הוא אמר שיותר היה לו קל לשמור על הערכים שלו בכלא מאשר בחברה ליברלית, חברה חופשית, כי הוא אמר שם היה מאוד ברור מה הרע ומה הטוב. ברור לנו, כשמדובר באדמור הרייץ או שנים אחר כך באסירי ציון, בנתן שרנסקי, שצריך להילחם, יש רע ויש משטר של רוע וצריך להילחם ולהיות טובים ולצאת מהכלא. אבל הוא אמר שהיום בעידן שלנו
זה הרבה יותר מבלבל, כי הטוב והרע מעורבבים אחד עם השני, אז הכל הרבה יותר מסובך. הוא אמר שלפעמים היום בישראל של היום 2015 קשה לו יותר לשמור על הערכים שלו ולא להיסחף ולדעת בדיוק מה הוא רוצה יותר מאשר שם בכלא הרוסי. ולכן המשימה של הרייץ לא רק שלא הסתיימה, אלא היא נמשכת ביתר שאת, כי להפיץ תורה וחסידות בלב תל אביב, בקינג ג'ורג', בממל ממש, במובנים מסוימים זה לא פחות מסובך מאשר שם בלנינגרד. שם זה היה מול קומוניזם, ופה יש אויבים רוחניים אחרים, פה זה מורכב יותר. אבל כל זה עד ליום שבו אור גדול יאיר הכל, ויותר כבר לא צריך לשאול, כפי שכתב ושר אמיר דדון. ערב טוב, תודה. תראי, יש ים של אנשים ברחובות, רוצים לחיות, רוצים בכבוד. אם נשאר ביחד עוד שנים רבות, איך נתרפק על התמונות כשנזכור שלא סתם. לא סתם, הכל פה מסתובב, לא סתם. לא סתם, תראי אני אוהב, לא סתם. עכשיו הזמן לראות ביחד את האמת, להסתכל על החיים בלי לפחד. את יודעת אני אף פעם לא זוכר, אני רק מרגיש ואת זה אני כותב. כי לא סתם, לא לא סתם להישאר, להישאר לעשות לחיים. אז קודם כל לחיים, לחיים אח שלי. Thank you.
את אמיר גם הכרתי באילת. יצא ששתי אילתים ביחד. היינו ביחד בלהקה שנקראת 059. הוא היה מהגדולים, כמו שאתם רואים. הוא עדיין מהגדולים. ותמיד הסתכלתי עליו ככה. איזה יופי הוא מנגן. אני גם רוצה ככה. אני גם רוצה פה. הערב סוף סוף אני זוכה להגשים סוג של חלום קטן אישי שלי, לנגן עם הבחור הזה, שמגיל קטן ניגנתי ככה לידו כשאני הייתי מהקטנים שבחבורה. חיים לחיים, אח יקר שלי, איזה כיף. איזה כיף. חיים לחיים.
הבמה הזאת. אמיר דדון! תודה רבה לאמיר דדון. ולרועי לוי ולהרכב שלנו הערב, שאני משנה אותו בזאת מהחבר'ה הטובים לחבר'ה הטובים מאוד. מאוד מאוד מאוד. לקראת הערב הזה עשיתי קצת גוגל על יובל ברנס ועל מימל ממש, ועל הערב הזה שמתקיים הפעם השלישית, אמרנו חזקה, ומצאתי שם קטע מרגש, ראיון לקראת הערב הראשון, שהתקיים כזכור גם לרפואת נועה רינת ברנס, וגם לרפואת הרב מוטי גל, לצערנו, שניהם זכר צדיקים לברכה, והרב מוטי גל מספר שם על המחלה ועל המאבק, ואומר לקראת הערב הראשון הזה, שיתקיים כך, אני מופתע מגודל האהבה שהתגלתה אצלי לאנושות, לעמי, לארצי, לקדוש ברוך הוא. אני מאמין גדול ואני חי באסטרטגיה שמה שקיבלת לשולחן שלך זה את הניסיון שלך ואת האמת שלך, ומשם אתה תתפתח. כשאתה עומד בפני מצב אקוטי כמו בעיית בריאות קשה או בעיה כלכלית, יש שתי תגובות אפשריות. אחת היא פחד וחרדה, והשנייה היא קבלת המציאות וגילוי שהמהות היא הרבה יותר פנימית. ואני קיבלתי, הוא אמר, את המתנה הזאת, הוא אמר בריאיון לוויינט, הערב מתקיים כמו השנה בי"ב בתמוז, הרבי ביקש שבערב הזה נעשה כל שביכולתנו כדי לקרב את הגאולה, ובערב הזה כל חסיד נדרש לתת את כל כולו למשימה של הרבי. אני מצפה בערב להתרוממות רוח ולחיבור לרבי. יש לכם עוד הזדמנות בעצם לאורך כל הערב הזה לשלוח החלטות טובות. אפשר כזכור לשלוח החלטות שקשורות לתורה, לתפילה, לגמילות חסדים, ואולי אולי תזכו בכרטיס טיסה לרבי, אבל למה לדבר בספקולציות ולהגיד אולי אולי? אתם בטוח ב-100% תזכו בהחלטה טובה, בשינוי לטובה של חייכם, ביצירת כלי חדש לקבלת שפע ברכה, בתוספת של גאולה קטנה ופרטית לכל אחד בתוך חג הגאולה הכללי. השיר הבא הוא פדה ושלום נפשי, שיר שמזוהה גם הוא עם היציאה ממיצר לגאולה. האדמור הזקן, שאומנם יום יציאתו מהכלא הוא בתאריך אחר, ביוטט בחסלב, אבל כשהוא שוחרר הוא אמר תהילים כשבאו להודיע לו על שחרורו, ואז בדיוק הוא היה בפרק הזה בתהילים, פדה ושלום נפשי. אז בגלל הפדיון ההוא ביוטט בחסלב, ובגלל הפדיון של הערב הזה של י"ב בתמוז, ובגלל הפדיון של נפשותינו כאן באירוע הזה, נשיר כולנו את פדה ושלום עם סולן מאוד מיוחד, לוי יצחק ברנס. כן כן, מגיע לו מחיאות כפיים. הבן של נועה רינת ושל יובל, פדה בשלום נפשי. תודה רבה לכולם.
שמתם לב שהוא ברח לפני מחיאות הכפיים? תישאר. מקסים, מקסים. ואני רוצה, למרות שזה לא בתוכניה, לקרוא לאבא שלך, שראיתי שהוא כל כך התרגש. אני רוצה לומר כמו כולנו, אבל בטוח שהרבה יותר מאיתנו. יובל, בוא, תגיד אולי כמה מילים. תודה רבה, תודה רבה לכולם, תודה רבה לכולכם, תודה רבה לידידיה, תודה רבה לכל האומנים, מחיאות כפיים לכולכם הייתי נותן לפני הכל. יש ביטוי חסידי שאומר לכתחילה הריבר, כן? חלק גדול יודעים מה זה אומר, חלק לא יודעים, אז הביטוי הזה אומר שלפעמים בדרך האורגינל נקרא לזה עושים את הדברים מלמטה למעלה, אבל שזה לא הולך מלמטה למעלה, אז לכתחילה עושים את זה מלמעלה. האירוע הזה זה אירוע שכל כולו ניסי ניסים, ואתם צריכים לדעת שכל מה שאתם רואים פה זה נס אחד גלוי, מופת גמור, ותודה רבה לרבי ולקדוש ברוך הוא. הערב עוד ארוך. אם אפשר בבקשה לקרוא קצת תהילים ששולי יזדרז בירושלים. תודה. טוב, זה ברסלברס וזה מניעות, שולי זה כבר סיפור אחר. כל דודי הנה זה בא, ככה מספרים. להסיר את כל הרע ואת קרנינו להרים, מתוך תהומות אפר, להקיץ נרדמים עם תרועת שופר. כל דודי הנה זה בא, כך פשטה לה השמועה, וכל תינוק שנשבע קיבל את הנבואה. אז בואו נצא לקראתו בתופים ועוגב, שירו לו, זמרו לו, אשרי העם שהשם אלוקיו. ואז יפוח היום והשחר יתעדה, אז יצאו במחול, אני לא צריך תדף, כן? כל איילות השדה, וינגנו, ידלגו על הערים, ולא מחמת אימת השואלים, ומחגבי הסלע יזרמו מים חיים בין סתרי המדרגה להשקות שושנת העמקים ולהקים משכן שיסיר את סבלותינו מכאן. איזה תיאור נפלא של יוצר צעיר שממש ככה בין רגע כבש את כולנו. קבלו את ישי ריבו.
אמיר עלייב, גבירותיי ורבותיי. אהלן וסהלן, אהלן ביקור, שלום עולם, שלום יקור. מילה אחת יותר יפה מן השלום. עדיף יותר להיות מוכן, כי העולם אינו עוזר יותר נכון דואר שמי גם ממלא ונפש רעבה, של קרב תמיד עולה מילה יפה, כדי שזאת מילה שאני כבר בקשה עולה.
שיט את שרביטו לכל הר פושט ידו אי לא מעלים מעל צון מריתו גם כשאנו שברי כלים עודנו כלי חמדתו תשאירו תוכו
חדומיה תהילה. תודה רבה. קודם כל אני רוצה ככה להגיד שזכינו להיות חלק מהאירוע הזה, אנחנו כאומנים ואתם כקהל, לקחת חלק באירוע כל כך חשוב של החלטות טובות ושל מעשים טובים, ושהכסף הזה הולך לצדקה ובאמת כסף הולך לאנשים שבאמת צריכים אותו. ולסיום אנחנו ככה, אני ואמיר עלייב נעשה איזה שיר, אתם מוזמנים להשתתף. אבל לפני זה יש מנהג פה לאומנים, צר לי שאני ככה... חיים לחיים אח שלי. זה פעם שנייה. רגע, רגע, רגע. רואי לוי, חברים. רואי לוי ולהקה המדהימה הזאת, עשו עבודת קודש. אנחנו נפגשנו הערב, ניגענו את זה לפני שבאנו, וכל מה שאתם שומעים זה בזכותם. ברוך השם. זה פעם שנייה כבר שהוא בערב הזה, כן? פעם קודמת הוא גם היה, פעם שנייה הוא גם היה. אני רוצה להזהיר אותך, פעם שלישית, זה חזקה, תיזהר. חיים לחיים אח שלי יקר, יישר כוח גדול. אוי מה תגיד
שחולה תודה רבה לישי ריבו, השבעתי אתכם בנות ירושלים, השבעתי אתכם בנות תל אביב. רבותיי, עכשיו מתחיל החלק, זה ערב כזה זורם, אז קודם כל נזכיר לכם את הקבלות הטובות. אני מקווה שאתם מתחילים לקראת סוף הערב להיסגר על עצמכם איש איש וקבלתו הוא. מזכירים לכם גם את המסלול להגרלה לדולר של הרבי למי שיתרום 180 שקלים ומעלה לנימל ממש. ובין כל המשתתפים פה שמקבלים על עצמם קבלות ומסמסים למספר שמופיע על המסך, יוגרל כרטיס טיסה ל-770 לרבי. ועכשיו שימו לב, אנחנו מתחילים באמצע המופע את החלק של האדרנים. אם תמחאו כפיים חזק ממש, אז אמיר דדון לא רק יעלה לשיר עוד שיר, אלא הוא גם יספר על חוויותיו מבתי חב"ד בעולם. אמיר דדון. תודה חברים, תודה, כיף גדול. פה ג'ם סשן הערב, ורציתי לספר משהו קטן שסיפרתי עם קודם מאחורי הקלעים, אז ביקשו ממני לספר את זה גם לכם, כשהייתי בן 22 כזה אחרי הצבא, אז טסתי לטייל במזרח שנה ומשהו, ואני זוכר ש... באמת, אני מבקש את זה. אז יצא לי ככה להסתובב בכל מיני ארצות יפות ומדהימות, והרבה פעמים ביקרתי בבתי חב"ד, ואני זוכר הרבה פעמים רגעים כאלה שאמרתי את זה, זה לא יומן, איזה דברים מדהימים האנשים האלה עושים שם. ואני זוכר איזו תחושה כזאת שעלתה לי פעם, שאמרתי עצמי, אם לא הייתי עושה מוזיקה, יש מצב שזה מה שהייתי רוצה לעשות, להיות באחד המקומות האלה ולעשות כל כך הרבה מעשים טובים. אז זה... אז אני שמח שיש פה איזה קלוז'ר כזה, באמת מרגש, כיף גדול. השיר הבא הוא הוקלט לפני 6 שנים בערך, כשחברי הטוב גלעד שמואלי החליט שאני צריך לשיר איזשהו שיר, לא הבנתי על מה הוא מדבר, ואחרי שעתיים מצאתי עצמי במרתף בכפר סבא, ועידן רייכל יושב עם פסנתר ולימד אותי איזשהו שיר מאוד יפה, והקלטנו אותו באותו לילה, והיה כיף גדול. השיר נקרא השאריות של החיים, אז כל מי שמכיר מוזמן השיר. הזמן מסמל לי, זה הכל שריות של החיים. ו...
ולחיות את הרגע, להתחיל לסוף את השברים. אולי אצא יותר, תחיל קצת למהר, להתחיל להסתדר, לעשות קצת רעש. אולי מקום אחר, מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן. ולחיות את הרגע, להתחיל לסוף את השמרים.
תודה רבה. רק תיקון קטן, אמרת שאם לא היה לך את הקטע של המוזיקה בחיים, אז היית שליח בבית חב"ד או משהו, אם הבנתי נכון. אה, לא להיסחף? בוא בוא תבהיר. רגעים של באמת הרבה הרבה מאוד סמים. אני לא יודע בדיוק מה חשבתי, אל תתפוס אותי במילה, הייתי בן 22, אבל... אני לא מנסה להוציא כותרות, אני רק רוצה להגיד לך שכשאתה מוזיקאי, החבר'ה למטה מאחורי הקלעים, שם זה אגב ההתוועדות האמיתית היא מאחורי הקלעים, נכון? אולי בסוף כל הקהל יעבור, למרות שזה מקום קטן והסושי כבר עוד מעט נגמר, נכון? סושי וקוגל, יש שם, זה משהו מיוחד. אבל הם יסבירו לך שם למטה שכזמר אתה יכול להיות השליח הכי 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 גדול. אז רק שתדע. תודה רבה. ואנחנו חוזרים ללהקת הבית, החבר'ה המאוד מאוד טובים. בבקשה. אנחנו לא נגיד לכם לא. שבו הכל יכול לקרות, מנסה למצוא מקום שאוכל ממנו לשנות. אני יודע שהדרך רצופה במכשולים, אבל למרות הכל בועט ולא מפחד מהחיים. אמת אחת יש, את כל העולם ותמיד יעטוף אורן סוף. יש דברים שלא יכול לחסוך, יש דברים שאולי מעולם לא הבנתי נפתחים בפניי. אכול סרטים מוזרים, אותך למטה מושכים, אתה לא מוצא את הדרך לאן. הכל הרבה כאן שחור, אבל צריך רק לזכור שרק אפור אחד מדליק את האור. תמיד נהג כמו תינוק, חושב לחיות פה זה צחוק, אתה לא חושב על כלום מלבד עצמך. נרים את הראש, תסתכל, תפסיק לחיות כמו נוכל, תבין שיש עוד סיכוי גם לך.
תודה לרועי לוי והחבר'ה המאוד מאוד טובים, ותודה לדניאל זמיר. יש לי תחושה שעל הנגינה שלך צריך לברך איזה משהו, אני רק לא יודע עדיין מה הברכה. שחלק מסקספונו לבשר ודם. משקה? אוקיי. לא, אני צריך לנהוג לירושלים. טוב, מה אני מחזיק ביד שלי, רבותיי? כובע. שימו לב, אבל זה קסם. כובע ריק. הופ, הוא התמלא בהחלטות טובות של כולכם. הערב הזה הגענו לשלב ההגרלה. דניאל, יש לך איזה מנגינה דרמטית כאילו, כמו ב... נזמין את הבת של נועה רינת ושל יובל, דבור עליה ברנס, או כל אחת אחרת מהבנות שערה עכשיו, לבחור את הקוויטל, את הפתקה הזוכה ביחד עם אבא שלה. יובל, בואו תעלו אל הבמה, ובינתיים אני קצת אקריא לכם מהקבלות שרובם הוקרנו כאן הערב על המסך. ברוכה הבאה. דניאל מתקן אותי שזה לא קבלות, קבלות זה מושג של בחורי ישיבה ליטאים כמוני, מסנגדים, החלטות. כמו למשל, להתקשר ולקבוע לימוד חברות השבועי עם מקורבות שלי, למשל. זאת החלטה אחת. שאני, בעלי והילדים נחיה חיים של שליחות, לקרב יהודים לתורה ומצוות, וזה מה שינחה אותנו שנבחר איכן לגור. וואו, איזו קבלה, איזו החלטה, סליחה. לחלק במכולת השכונתית לחם לעשיר ולעני, כך שלא יתבייש גם העני. אם יש מחשבה שלילית חס ושלום, מיד להפוך אותה לחיובית בשמחה רבה. להדליק נרות שבת 10 דקות לפני הזמן. וואו. בלי נדר אשתדל להרבות בתפילה ואמירת תהילים למען גאולת עם ישראל. לקחת על עצמי לדבר כמה שפחות לשון הרע, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, כל הפתקים, תחזיקי. איפה אבא שיבוא לעזור לי? אני מתרגש, אני אף פעם לא הנחיתי הגרלה, כאילו, זה לא... לא הייתי נער גלגל מעולם. אז הפתק הראשון שיצא מכאן, הוא או היא תזכה בכרטיס טיסה לרבי, ל-770. שימו לב, יש משתתפים בערב הזה גם מרחוק, אנשים שסימסו, נכון, למספר של נועה רינת, וראינו את הקבלות שלהם על המסך, אבל בפרס יוכלו לזכות רק מי שנמצא כאן באולם הזה. מוכנים? יש לנו? בואי תקריא, שנייה. את הקבלה ואת השם. רגע, זה כמו מספר מזל כזה, ברגע ש... בלי שם? רק את ההחלטה. רק את ההחלטה. אתם יודעים, זה כמו בלוטו, כאילו התחלה יכולה להיות אני מחליטה או מחליט שבלי נדר, אבל השאלה לאן זה ממשיך, כי לא כולם זוכים. בבקשה. אני לוקחת על עצמי להגיד פרק תהילים כל בוקר ולהשתדל להיות יותר סבלנית עם הסובבים אותי בתל. תודה. ועכשיו יובל מתקשר אל המספר של בת אל, 05-22-85-6878, אני מקווה שזה המספר ואנחנו לא מהירים מישהו. 78, היא אומרת שאין לה סוללה. אם אין סוללה אז עוד הגרלה. הגרלה על סוללה, בהמשך. זה בת אל שלנו? בת אל, בבקשה. ההגרלה השנייה על הדולר של הרבי, זה מוכן? רואים. אוקיי.
חבר'ה, אתם רוצים לראות את שולי רנד היום? אז תדעו לכם שאתם צריכים להיות סבלנים. אני הודעתי לנהג מונית, שים גלי צהל, סף פול גז, סתם. בקיצור, הוא בדרך. הוא בדרך, הוא מזדרז, אתם תהיו סבלניים, אבל אנחנו ארגנו לכם גם כן עוד אומן הפתעה. אתם סבלנים באמת? סגור העניין, כן? שולי, סתם. אוקיי, אז תכף נעשה את ההגרלה על איפה בת אל? הנה הזוכה רבותיי, בכרטיס טיסה ל-770. אנחנו צריכים לזכור קודם כל כפיים לבטל על ההחלטה הטובה שהגיעה לפה היום בערב. אתם צריכים לדעת שבטל היא שליחה של כולנו, נוסעת לרבי, ואת כל ההחלטות הטובות שלקחתם הערב, את כולם היא תעביר לרבי בכבודו ובעצמו, שיברך את כולנו בברכה, בגוד פיתקה, בכל העניינים הגדולים והקדושים. אמן. תודה רבה בטל. תודה. זכית בפרק תהילים כל יום, מוריי ורבותיי. הגרלה על דולר של הרבי. בבקשה. יובל, תציג לנו מי עולה עכשיו מהבנות. אפשר להעיר את חנה? חנה עירה? הבת שלי חנה עירה? הסיכום היה שמי שנשארת עירה בשלב הזה של האפיקומן, אז היא עולה להגרלה. בואו נראה מי עלתה בגורל. לפי מה שכתוב לך על הכיפה, קוראים לך שניאור זלמן יחי. בבקשה. שימו לב, במקבעת הזאת יש רק את מי שתרם 180 שקלים ומעלה לממעל ממש. טוב, הזוכה הוא או היא מי שתרם לא 180 שקל פעם אחת לממעל ממש, אלא הוראת קבע חודשית בכל חודש 180 שקלים, והמספר הוא, אתה מחייג? 050 876 0591. Oy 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 לא עונה. איזה הפתעה. חבר'ה, אז בחש לנו הערב, זה אחד הקלידנים הגדולים בעולם החסידי, ארלה ליבסקר. אז אם כבר הוא הגיע, ארלה, אם כבר הגעת, חמוד. בואו לקלידים. מה אתה חושב? שאתה זוכה פה סתם בלי לעבוד על זה? יובל, רק לך זה יכול לקרות, שצריכים עד ששולי יבוא קלידן, אז אם צריך הוא גם יזכה בדולר מהרבי וינגן. בבקשה. גיא לוי, בוא תסדר לנו פה סאונדי בקלידים. רק שולי רן.
ערב טוב לכולם. לחיים. טל, אתה נמצא פה, טל? יובל, אני רוצה לספר משהו. לא סתם זכיתי בדולר. אשתי באה אליי היום, וגם אתמול, אומרת לי, אהרון, אני רוצה לתרום לאיזה מקום 180 שקל בחודש. אמרתי לה, לאיפה את רוצה? היא אמרה לי, לאיזה מוסד. אמרתי לה, אבל זה לא מוסד של הרבי. צריך לתרום למוסד של הרבי. אמרתי לה, נתרום למוסד של הרבי. באתי לי פה, היא לא יודעת מכלום. אין לה דולר של הרבי, לי יש, לה אין. היא לפני 5 דקות הלכה לישון. אני אביא לה דולר של הרבי, ושווה לתרום למוסד של הרבי, בהצלחה לכולם. תודה רבה. ערב טוב, מה שלומכם? מה זה, מה זה, מה זה? ערב טוב, מה שלומכם? ברנס, אלה חבדניקים אלה? ערב טוב, מה שלומכם? נראה לי צריך להפוך אתכם לברסלבים. החלטות טובות. כפיים, כפיים, כולנו ביחד, זו החלטה מאוד טובה. דניאל זמיר, בבקשה. יש ימים חשוכים, ימים מלאים באור, חייב לזכור, מי שמתנסה חופר לו בור. כל אחד שווה לכל אחד ואין לאף אחד פור, גדול קטן חמוד של הצנן, מה זה משנה כזו? הופה, בכל אחד נשים, עכשיו כולנו יחד כאן אחד עד אנשים. בוא נשיר בכל אחד, בוא נשיר בכל אחד, ברבי, בוא נשיר בכל אחד, איזה כיף. ואתה טוב צריך לעשות ככה. טוב גדול ששאר מה אסור, מה מותר, מה יום עד מחר. יש לנו ביט, יש לנו מוזיקה, יש לנו גרוב, יש לנו ביט, יש לנו מטופף, תגידו מטופף, תגיע לבמה. תגידו מטופף, תגיע לבמה. השם מטופף, תגיע לבמה. מטופף, תגיע לבמה. אבא נשמע את כל כדור ששאר, מה עשו, מה מותם היום ועד מחר. יש לנו מוזיקה, למוזיקה אפשר. אז מי שבא לך, אתה סתר, מוכר, מוכן ומדודר, אין הסתים על הצבא, תודו שבא לכם, לבוא זרזיס, תגוף שוב שוב. הם רוצים להיות קרובים כמו דברים לצוף צוף. לא משחק, אתה לא נעים, השם בפנים עכשיו יוצא, כי אני מרגיש שאני עושה זה וזה ולא אחר. קלאסי פה מקבל את שם בטון גבוה, מתפלל אל השמיים, משם שולף בכוח. אתם נשמח לא לבכות, נמאסתי כבר לראות למות כל הצרות. אמא שלי אומרת לחשוב המון כל מה טוב. אני מבטיח להשתדל על הקשיים, להתגבר, לעמוד על הרגליים. לבד אני מסתדר, לא ממהר, לא מאחר, מול בזמן. בואו כולם נשיר בכל אחד, עכשיו כולנו כאן בפנה. נשיר בכל אחד, או כולם בוא נשיר בכל אחד, וואו, כולם! וואו, נשיר בכל אחד, וואו, איזה כיף!
כמובן אבל בלי החורבן אני מוכן אין מצב לוותר ואין זמן להסס או לחפף בחיים לא מוותר או אישם גז מו גזוז אני תוסס תופס את האוזג מו וגוח וחותך רואי ציזה, היפשי כפר לא דיבית שמה קרה, השתגעת? כן, תגידו לי אתם רוצים לשמוע אותי נותן, תגידו כן? לא שומעים, תגידו כן? בזמן שאתה יושב ומתכנן אני בונה מקצב הומוגני פצצתי מילולי משפחת אדורי נותן את גב לא סתם השם האמצעי שלי זה כדורי כמו הרב מילובביץ' גרתי בבוק לאמירה ניתן נוסטלגית לאן שלא הרחתי גם הרגשתי לא שייך יהודי פרחח שאת הבית לא שכח בוא נשאיר בכל אחד כולם אנחנו צריכים להיות אחד עוד מעט הבניין צריך להיבנות אז ביחד בוא נשאיר בכל אחד יש פה צעקה לאלוקים בוא נשאיר בכל החיים בוא נשאיר בכל החיים בוא נשאיר עד מתי, עד מתי תודה רבה לכם תודה רבה לכם, איזה כיף. ההחלטה הכי טובה שעשיתי זה להגיע היום לפה. הדבר הכי כיף זה שאתה עולה לבמה ככה בספונטניות, בלי שישימו אותך על הפוסטר, בלי שיהיה לך ככה את הגאווה, היום אני, יש לי הופעה, אתה בדיוק עובד ככה בבית על איזה משהו, עורז ארגזים, עושה שפחטל על הקירות כי אתה עובר דירה, ואז פתאום ברנס מתקשר, אומר, אדרי! אתה חייב להגיע! מכירים אותו? אתה חייב להגיע! אז אמרתי לו, מה קרה? פתאום אתה צריך אותי, אה? הוא אומר לי, לא, אבל אני חושב שזה טוב שתגיע, יש 600 איש וזה קידוש השם גדול. צודק, לא? אז ההחלטה הכי טובה, בוא נה, יש לי סאונד כזה בדרוך ה... אתה יודע, ככה. חבר'ה, אתם נהנים? לא, אתם נהנים! יש חיוך על הפנים! אז בוא נעשה קצת פן, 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 כיף, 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 שמחה, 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 בריאות לנשמה. טוב, הרבה תהו מה השיר הזה אומר, למה הוא מתכוון ומה מתכוון המשורר. כי זה היה באנגלית ואף אחד לא הבין את המילים, זה הסיפור. סתם, סתם, אני צוחק, אבל השיר הזה נקרא קרייזי. בעצם כל המילים אומרות שאדם משוגע אם הוא חושב שהוא עושה משהו בעולם הזה בלי הקדוש ברוך הוא. כוחי ועוצם ידי ודאי לא עשה את החיל הזה. אם ברוכי אמר השם! אשרינו שזכינו להיות קרובים לשם יתברך. לרבי הקדוש! הרבי מלובביץ' הקדוש! רבי רבי אם אני רק פעם אחת יכול להגיד לך במעמד קצת יותר מרק אדם אחד רוצה לומר לך תודה רואי הרבי כמה אתה מלווה אותי כמה אתה נותן לי לעשות ולהחליט החלטות טובות בזכות האגרות קודש שלך אוי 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 הרי אני מקשר עצמי לכל צדקים האמיתים שבדורנו לכל צדקים האמיתים שכנעי הפר הקדושים אשר בארצם בפופרה לרבינו הקדוש שלי כתוב לא למנחם לבי המקור פרומה שמחה ואמן הרבינו לנפק סבור זה גנה לילובי כל ישראל אמן! אמן! אוי I remember when I lost my mind There was something so pleasant about that place Even my emotions had an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much.
אני רואי אדרי, אין לי מנהל, אין לי להקה, יש לי רק את השם יתברך, וזה מספיק לי, תודה רבה. יש לך מנהל, רגע, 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 אתה לא הולך כל כך מהר, תשים את הגיטרה, יש לך מנהל וקוראים לו האחד. גם לחיים, אבל קוראים לו האחד. רגע, יש שיר, לא? די, מספיק, אוקיי. תודה רבה. רבותיי, הגענו לשלב התודות, אבל לא בגלל שהערב הזה מסתיים, ממש לא. אני רוצה להודות קודם כל לכם, קהל יקר, על כל ההחלטות המרגשות, ובעזרת השם בהצלחה לכולנו ביישום שלהם יום יום בעולם המעשה. תודה לשאול מזרחי וענת חסון, המארחים שלנו כאן במועדון הברבי, לרועי לוי והחבר'ה הטובים, מאוד מאוד מאוד. תודה לארז לב ארי ודנית מגורביץ' הפקות. תודה רבה לאריה אנץ ולצמד ילד, שבטח הלכו לישון כי כבר מאוחר. לאישי ריבו, לאמיר דדון ועדווה מטדי הפקות. לדניאל זמיר ש... צמח לו וריד נוסף פה מרוב עבודה הערב. לאורן גולדמן, לקובי שומר, לדורון הסאונדמן ואלון התאורן, כמובן לצוות ממעל ממש, טל זיו, חנוך וינר, דדו אלבחרי, מיכל אלבחרי, לא רק תודה אלא גם לדקלה בעזרת השם, לעידו צור, לאתר קדם, לתמימים היקרים ולכל החברים, וכמובן כמובן יובל ברנס וכל משפחת ברנס. גבירותיי ורבותיי, המשפט שאני חולם לומר אותו כבר 3/4 שעה, שולי רנד. אני רק דומה לו, זה אני לא שולי. תודה רבה לידידיה מאיר. קיגל, צ'ונט ורוק אנד רול. אסור לעשן. דניאל זמיר אומר לי שאסור לעשן. אני אגיד לכם את האמת, ההחלטה, אני קיבלתי החלטה טובה היום בערב, כבר בדרך לפה. לעולם אני לא עושה יותר דאבל בוקינג. זה יצא לי איזה 3 פעמים השבוע, שכאילו יש לי הופעה ואז נזכרתי, בגלל שאני עובד בתאריך העברי, ואז הם אומרים לי, איזה תאריך למניינם, לא עלינו, רחמנא ליצלן. ואז אני מתבלבל, ט"ו באב, אז פתאום אומרים לי שזה למניינם זה, וקבעתי פעמיים הופעות באותו ערב. אבל יש שירות, דרך אגב, שתדעו, חברים, דניאל, תדע אם אתה נתקע, יש שירות של אופנוענים מבני ברק. לא. כן. הוא מביא אותך ב-20 דקות מירושלים לתל אביב. ערב טוב לכולם! איזה אווירה, איזה אווירה. דניאל, מה? אתה הולך לתת ב... מה, מה נשאיר? לא, בן מלך זה כבד. מה נתחיל? אני עם זמירות, משהו חבדי כזה. אני עם זמירות
ערב טוב חסידי ברסלב, אני מרוב הופעות אני מתבלבל, זה היום אמרו לי, ברסלב טבריה, מזל טוב ברסלב טבריה, החלטות טובות. מה זה? מזל טוב למה? למה מזל טוב? אין לי למה להגיד מזל טוב, החיים שלי דרק מטלייבל, החיים שלי גמורים, על מה אני אגיד מזל טוב, מה נראה לך, סתם מזל טוב, מזל טוב לכולם. לא יודע על מה אתם מדברים, מה טוב ומה מזל. לגאולה! יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לאוהל הפעד. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח. אוי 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 חילוקי דעות, חילוקי דעות, כל אחד והמשיח שלו. רבי נתן אמר, אני ראיתי כבר את המשיח שלי. היי, משיח, משיח. כמה אנחנו צריכים משיח? אני אגיד לכם את האמת, המשיח לדעתי יתגלה בברבי. בערב החלטות טובות הבא. שאלו אותי למה אני אומר את זה, לא סתם אני אומר את זה. כי איפה יותר נפשות אומללות, כאובות, מסוכסכות עם עצמם סכסוך שאין לו תכלית ואין לו קץ יותר מפה בברבי. לפה יגיע המשיח, איפה שהכי כואב, שם הוא יגיע, שם הוא יתגלה, נכון? טוב. יחי אדוננו מורנו, מלך המשיח, לאור הבן, יחי אדוננו מורנו ורבנו, החלטות טובות! לאור הבן, איי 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 אי
חיים שלי, מתוקים שלי, יהודים גמורים שלי, פצועים שלי, נשמות שרוטות בלי תקנה, מלבד יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח, לעולם ועד, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח, לעולם ועד. חבדניקים, חבר'ה טובים. היה שווה הכל לראות את הפנים שלו, התעגלות בתדמה, חלשה דעתו, נחתתי עליו בלי רחמים. כל כלב ביום שלו, הנה ביום שלו, ניחמתי את עצמי, פותק תבועתו. ככה זה כשנלחמים על החיים. אני דיברתי, הוא הקשיב, או איך הוא הקשיב, יכולתי לשמוע את הראש שלו. רציתי להכין, שלחתי לו את השורה הזו מכל הלב, אמרתי לו אני במלך שלך אבנים טובות, אתה שומע? מכף רגל ועד ראש מרגליות, וזה זה ייגמר כמעט פרחה נשמתי, ועת חזר לו הצבע הזכיר לי מה שרק אני והוא יודעים עליי, כמה אני חסר קודם גבורתי. זה לא צחוק, זאת מלחמה על החיים. אני שתקתי, תמיד ידע אותי בכעס להרבה. בכוחותיי האחרונים שלחתי לו את השורה הזאת מעומק לב, אמרתי לו אני במלע שלכם מאבנים טובות, אתה שומע? הפנים שלו מתחרכמות במסדמה, נטרפה דעתו, השורה הזאת הנחה עליו אימים, נשך בעת ילד סלנטה, כל מה שביכולתו רק רגשת מותו, כל כך עלות ממס אחד על הפנים. שתקתי, הוא הכיל, אוהב הוא הכיל, אני שמעתי וחד לחילתי עורם. בכוחותיי האחרונים שלחתי
בתוך הלב כולם. אמרתי לו, אני במלך שחוי מאבנים תבוא. אתה שומע? העיבוד בברסים לשיר הזה, הרב דניאל זמיר, שלא האמין בזה בשיט, וחשב שזה חתיכה דיכאון, ובסדר, הוא צדק באיזושהי צורה. טוב, יאללה, בוא נעבור לחלק הרציני של הערב, לחלק האמנותי. לא, אתה מבין איזה קטע? כאילו כל פעם שאתה נתקפו במשבר, אתה יכול לשיר. יחי, יצאת מזה. חבדניקים, איזה עם, איזה עם, איזה עם. אני רוצה לספר איזה סיפור קצר, סיפור קצר על האדמו"ר האמצעי והאדמו"ר הזקן. האדמו"ר האמצעי היה ידוע שכשהוא לומד תורה, העולם, הוא לא פה בכלל, הוא מדלג מעל העולמות ומדלג ולומד תורה עם מלאכים, דברים שאין כאלה, כוח הריכוז שלו, כוח הקדושה שלו היה עצום. ויום אחד הוא יושב ולומד תורה, ונתנו לו לשמור על תינוק, והתינוק בעריסה קיבל איזה מכה שם והתחיל לבכות. והאדמו"ר האמצעי יושב ולומד תורה ולומד תניא ולומד, והוא לא רואה ולא שומע את התינוק. אבל היה שם עוד איזה יהודי בבית הזה שגר בקומה העליונה, זה האדמו"ר הזקן, וגם הוא למד תורה בכל הכוח וכולי, אבל הוא כן שמע את הקול של התינוק, והוא ניגש לתינוק, והאדמו"ר האמצעי לא רואה בכלל, יושב ולומד, והתינוק צורח, והאדמו"ר הזקן לוקח את התינוק ומלטף אותו ומנגב אותו, ושר לו שיר ערש, ומשכיב אותו, ומרגיע אותו, והאדמו"ר האמצעי לא שם לב, לא לתינוק ולא לאדמו"ר הזקן. ואחרי כמה זמן האדמו"ר הזקן אמר לו, תשמע, ללמוד תורה זה בוודאי הדבר החשוב, אבל אם לומדים תורה ולא שומעים קול של תינוק בוכה, אז מי כמונו, כולנו פה, אם נעצום רגע את העיניים, נשמע תינוקות בורחים, תינוקות שנשבו, תינוקות שבועים לעד ונצח נצחים. שבוכים, אז בואו נשמע את הצעקה שלהם ונעשה כבוד. ו... ברסלב טבריה.
אותו זקן לוקסיב להחביא חצי אני הולך ומה הולך ומעציב נשמה קדושה על התפקיד שפורת כנף אין תאידי עלה כמה הייתי נחזר כשקולות מעבר פקדו הלילה צור אבל אני מוסיף בחושך לחתר da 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 da
שיחתיקנו במהרה בימינו אמן סלע מתחת הנעצות יעלה הראש יעלה ויבוא ושיחתיקנו וישים סרף לפרץ לכל צרותינו תהיו בריאים לילה טוב להתראות איי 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 דיי איי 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 איי